אם יש בעיה עם הילדים, האם אפשר להאשים את הילדים? האם לא ההורה או המורה הוא זה שצריך לספוג את האחריות על הילדים? וכאן מדובר פה לא על איזה אחד, שתיים. מדובר פה על מיליארדים של אנשים. במשך שנות דור, שהעולם מתנהל בצורה כל כך עקומה, כל כך אומללה ומיוסרת, איפה האחריות של ריבונו של העולם על כל זה? זאת השאלה. ללכת ולהאשים את הילדים, זה פתרון? הרי יש כאן בעל הבית על כל העסק. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. בכל מקום, אני מדבר על מקום אנושי, מנהל בית הספר, מנהל המוסד, הוא צריך לדאוג שהילדים ייקחו את הפתרונות ואת התרופות בכדי להבריא את עצמם. גם פה, אם אנחנו אומרים בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין, אין שום דבר שמונע מהקדוש ברוך הוא ליצור מצבים שכולם יתחברו לתורה בחיצוניות ובפנימיות, והעסק ילך לתיקונו. אין שום מונע, אין אף אחד שיכול על הקדוש ברוך הוא. אז הוא מאפשר לנו את הבחירה. יפה, שהוא מאפשר לנו בחירה, זה טוב מאוד. אבל אני שואל, ההורים או המורים גם מאפשרים בחירה לילדים, אבל הם עומדים מאחורה והם דואגים שיבחרו טוב, שלא יבחרו בדברים הרסניים. זאת שאלה. אז לכולם יש תשובות, אני מבין. לי אין תשובה. התשובה היחידה היא שאנחנו צריכים להאמין למעלה מהדעת, למעלה מהשכל, שהבורא הוא טוב ומיטיב, והוא עשה ועושה ויעשה לכל המעשים כולם. זה אחד מיוד ג' העיקרים. והוא ודאי, הוא לא נמצא בשמיים או מה. מלוא כל הארץ כבודו. הוא לא צריך להתעדכן במה שקורה איתנו. הוא מצוי בכל. בתוך המוח והלב שלי, ובתוך המוח והלב של כל איש ואישה הוא מצוי. הוא נמצא בכל הפרטים, 24/7. וגם את השאלה הזאת שאני שואל, הוא הכניס לי, ולא מישהו אחר. אז התשובה היא שאנחנו צריכים לקיים את מצוות האמונה, למעלה מהדעת, ולהאמין שהוא הטוב האמיתיב בצורה מושלמת ביותר, שאין לנו תפיסה בה, והוא מנהל באמת את כל העסק, הכל לטובתנו, גם אם אנחנו חושבים שאנחנו, אם המושכות היו בידיים שלנו, היינו מנהלים את העסק אחרת לגמרי. היינו כבר מזמן מזיזים את הדברים לכיוון של תיקון, משנים את האדם והעולם. למה צריך כל כך הרבה איסורים איומים ונוראים? למה צריך את כל שפיכות הדמים הזאת? אבל כנראה שאנחנו לא יודעים הכל.
היתוש הקטן לא יודע הכל. זה המסקנה שאליה אנחנו צריכים להגיע. ואנחנו צריכים להיכנע ולהמשיך להאמין, להכניע את עצמנו לבורא ולקבל את הכל באהבה, גם זו לטובה. קבל את הכל באהבה. כן? יש גם טוב. הטוב זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הוא הטוב. והגיע הזמן שהוא יעשה גם אותנו טובים. ועל זה אנחנו צריכים להתפלל. אנחנו צריכים לבקש את זה מהבורא. מי יכול לבקש את זה מהבורא, רבותיי? מי שרואה את זה, מי שלא רואה את זה, לא יכול לבקש מהבורא. אני נזכר בסיפור, אדמור מקוצק, זכר צדיק וקדוש לברכה, נפטרה אשתו, והתלמיד מספר אחד שלו, שזה היה הרבי הראשון מגור, רבי יצחוק מאיר מגור, הציע לו את אחות של אשתו, שהיא הייתה רווקה. והוא הסכים, וכל החסידים בפוילין התכוננו לחתונה הזאת. הרבי מקוצק היה ידוע ונחשב בתור שרף של מעלה, קודש קודשים. והרבי מתחתן, החתונה הייתה ביום חורף, הכל היה מלא שלג, שלג כבד לבן, ואלפי חסידים הגיעו מכל פוילין, אלפים עמדו, והחופה עומדת, והכלה עומדת בחופה, ומחכים לחתן, והוא לא יוצא. חצי שעה, שעה, שעתיים, וכולם מחכים במתח גדול. אז ביקשו מהרבי מגור שייכנס, כי זה היה פחד גדול מאוד אצלו לדפוק בדלת. הדלת לא הייתה נעולה אף פעם, אבל היה פחד גדול לדפוק אצלו בדלת. זה פשוט היה שרף של מעלה, שרף משרפי אלוקים, 24 על 7. הלך הרבי מגור ודפק בדלת. ונכנס ואמר, הציבור מחכה, הקלה מחכה. אז הוא אמר לו שתי דברים. דבר אחד, הוא אמר לו, האם אין פה איזה מקח טעות, הקלה שאני חושבת, הקלה חושבת שאני איזה אדם גדול, אבל באמת עוד לא זכיתי לעשות תשובה. האם אין פה איזה שקר שהקלה חושבת ככה?
אמר לו הרבי מגור, מה שכבודו, המעמד של כבודו, אגם שבעיני עצמו זה עוד לא הגיע למה שצריך, אבל בעיני הציבור זה מספיק לגמרי. ואחר כך היו עוד כמה דקות של שקט. ואז הרבי מקוצק אמר לו, קשה לי לצאת החוצה. העולם כל כך מסריח. מסריח. קשה לי לצאת לסירחון הזה. הכל מלא אינטרסים. אפילו עשב קטן שגודל באדמה, גם הוא כולו אינטרסים. קשה לי לצאת החוצה. ואז הרבי מגור שכנע אותו שמוכרחים לצאת, שהקלה מחכה וכו', והוא יצא. אז אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיפסיק כבר את הגלות הזאת אצלנו ובמישור הכללי. כי אם נפסיק לבקש ואם לא נבין את גודל ההחמצה ואם לא נבין את המצב הנוראי שאנחנו נמצאים בו, אז לא תהיה לנו תפילה אמיתית. איך תבוא אור הגאולה, איך יבוא, אם לא נתפלל לפחות, מתוך לב נשבר ונדקה? והחתונה התקיימה, והחתן והכלה נכנסו לחדר ייחוד. ושוב כל הקהל מחכה שהחתן והכלה יצאו מחדר הייחוד, והם לא יוצאים. לא יוצאים, לא יוצאים. אמרה אשתו של הרבי מגור, תלך תראה מה קורה שם, הרי זאת אחותה. דפק ונכנס. אז הוא רואה את הרבי מקוצק מסתובב בתוך החדר, מלאך של מעלה, כל כולו תפוס בתקשורת אמיתית עם בורא עולם, הפנים שלו פחד פחדים, והכלה שוכבת מעולפת על הרצפה מרוב פחד. אז הרבי מגור שאל אותו, ככה אפשר לנהל משהו? אמר לו הרבי מקוצק, אל תדאג, מכאן ואילך הכל יהיה בסדר.